היום אני אנסה לדבר על להקה מאוד מיוחדת מפינלנד, אחת מהלהקות שהקדימו מה שנקרא את הסאונד שנקרא מלו דף, ואני מדבר על להקת צילדרן אוף בודום. צריכים להבין שעד כה כל הנושא של מלו דף היה יותר עניין של שווידן, של שוודיה, עם להקות כמו In Flames, At the Gates, Dark Tranquility, אולי גם קצת Arch Enemy, ואז צילדרן אוף בודום הגיעו דווקא מפינלנד. דווקא היום יש לנו עוד להקות מלו דף מפינלנד, למשל אינסומניום, ולא רק. בכל אופן, אם אנחנו מדברים על צילדרן אוף בודום, שהם התחילו ב-1993, כלהקה לפני השם שלהם היה In Earth, והמאסטר מיינד של הלהקה זה אלכסי ויילדצ'יילד לייכו, והלהקה הזאת הצליחה פחות או יותר להוציא 10 אלבומים, סטודיו אלבומים עד כה. כנראה הלהקה כבר איננה. ב-2020 לייכו הקים להקה חדשה, Bodom After Midnight, לקח את השם משיר מ-Follow the Reaper, מאלבום Follow the Reaper. וזהו זה, כנראה אנחנו לא נראה את צילדרן אוף בודום באותו סגנון כבר. אחד מהדברים המיוחדים שהיו עם צילדרן אוף בודום זה לא רק הקטע שהם היו אחד מהלהקות היותר מפורשמות מפינלנד שניגנו במלודת, אלא גם שבתוך המלודת שלהם הרבבו גם דברים של פאוור מטל בהתחלה שלהם, אחר כך גם דברים מ-thrash metal או מ-gothic metal. אוקיי, עכשיו אני אנסה לעשות איזה worst to best, לדבר על אלבומים אהובים ופחות אהובים מבחינתי. זהו, אז אני מתחיל, ובמקום ה-10, במקום ה-10 אני אשים דווקא את האלבום השישי שלהם של 2008, Blood Drunk, שמבחינתי זה האלבום הכי חלש שלהם. אני רוצה להגיד, זה אחד מהדברים שאנשים כועסים על צילדרן אוף בודום, זה לצערנו, זה מהסגנון האלו של הלהקות, שהם התחילו להעתיק בצורה הלא טובה את עצמם. נכון שיש להקות שאנחנו מצפים מהם לנגן פחות או יותר אותו סגנון, ואנחנו אוהבים אותם, כי מצליחים לעשות את זה בחוכמה, מצליחים לעשות את זה בקצת התקדמות, אבל בתוך הסאונד הספציפי שלהם, למשל איירון מיידן. איירון מיידן, למה רוב האנשים אוהבים אותם? נכון, לא שינו כל כך את הסאונד שלהם, אבל היום הם יותר פרוגרסיב ממה שהם היו פעם. זאת אומרת, יש להם איזו התקדמות. מצד שני, יש גם להקות שהן לא מתקדמות בכלל. בואו ניקח דוגמה, בואו נגיד כמו מוטורחד, כמו ACDC, הם לא כל כך השתנו. אבל עדיין הם עושים את זה בצורה מאוד מאוד חכמה. ויש להקות שהשתנו לגמרי. יש אנשים שהם אהבו את זה, יש אנשים שפחות אהבו את זה. למשל כמו Enslaved, כמו Tiamat, כמו אנתמה בכלל, כמו אולבר, כמו In Flames, כמו פרדייס לוסט באיזו תקופה, אחר כך הם חזרו לסגנון שלהם, כמו אופת וכו' וכו' וכו', כמו אמורפיס. אבל יש גם להקות שהם לא השתנו מצד אחד, אבל מצד שני גם אתה שומע שהם עושים כאילו כל האלבומים שבאו אחרי זה, הם יותר מדי פילרס, יותר מדי אותו דבר בצורה הלא נכונה, הלא יפה. יש להקות גם עשה כמו Rhapsody of Fire, או Rhapsody לפני היו נקראים, מאיטליה, יש לנו את Hammerfall משווידן, אז ככה אותו סיפור גם קורה עם צילדרן אוף בודום, לפי הרבה אנשים, ואני מבין אותה. ובלונד דרנק זה אחד מהאלבומים האלו שאתה אומר, נו באמת, עוד פעם אותו דבר, עוד פעם אותו דבר, בצורה לא כל כך טובה. אוקיי, במקום התשיעי, האלבום אחד לפני הסוף שלהם, I Worship Chaos, האלבום התשיעי שיצא ב-2015. גם פה כמעט אותו דבר כמו Blunt Drunk, הדבר ההבדל הגדול הוא
שפה יש לפחות שתי שירים שמאוד קאצים ומאוד אהבתי אותם. במקום השמיני דווקא אני שם אלבום שאני חושב שהוא לא רע, ודווקא להרבה אנשים נחשב האלבום הכי מלודי שהוציאו. ואני מדבר על האלבום האחרון שלהם, כמובן האחרון לחלוטין, שיצא ב-2019. האלבום שנקרא הקסד, הקסד, אם אני אומר את זה נכון, האלבום השירי שלהם. באמת באלבום הזה מאוד אהבתי את הסגנון, אפילו שהם יותר מלודי, אפילו יותר מלודי מ-Follow the Reaper, ואולי זה, מפה אנחנו נבין איך זה יהיה גם הסאונד של Bottom After Midnight, ללהקה החדשה של לייכו. ולייכו צריכים להבין, הוא אחד מהאנשים שמנגנים מאוד טוב בגיטרה, ויש לו גם את הבעיות שלו, ואני חושב של איך אומרים, ניסה להתאבד כנראה כמה פעמים, הדיכאון שרודף אחריו, זה לא פשוט. אלבום הבא, במקום השביעי, דווקא האלבום השביעי שלהם של 2011, Relentless Reckless Forever. אוקיי, כשיצא האלבום אני חשפתי שאוי ובוי, פחדתי שיהיה איזה המשך של Blood Drunk. בכל אופן, האלבום מאוד תפס אותי חיובי. אמרתי, וואלה, פה מתחילים להיות עוד פעם טיפה יותר טוב. אז זוכר את האלבום הזה לטובה. סף, במקום השישי, האלבום שבא אחרי Landless Reckless Forever, מדבר על האלבום של 2013, האלבום השמיני שלהם, Hello of Blood, וזה גם אלבום פצצה, אלבום מאוד טוב, אהבתי אותו, אפילו יותר טוב מ-Relentless Reckless Forever. ואני ממשיך עכשיו עם האלבום החמישי שלהם, שזה גם האלבום החמישי דרך אגב, של 2005, Are You Dead Yet? אוקיי, כשיצא האלבום הזה, הרבה אנשים לא אהבו את האלבום, גם אני לא כל כך התלהבתי אז באותם ימים, אבל היום שאני שומע את האלבום אני אומר וואלה, זה אלבום טוב, אלבום טוב. יש פה גם הרבה השפעות של פרש מטל שדווקא התחילו באלבום הקודם שקדם אותו, וממשיכים כמובן גם פה. כן, אני חושב שזה בסך הכל זה אלבום יחסית טוב. עכשיו אנחנו מגיעים לארבע אלבומים אחרונים, מבחינתי זה הטופ שבטופ בתוך צידר אוף בודום. ובמקום הרביעי אני אשים אלבום שאני יודע שיש אנשים שיגידו שמבחינתם זה האלבום הכי טוב והכי אהוב, ואני מדבר על האלבום השלישי שלהם של 2000, בהתחלה של המילניום יצא, Follow the Reaper. דווקא יש אנשים כל כך הרבה שאוהבים את האלבום הזה בגלל שדרך האלבום הזה הכירו את הלהקה, יש הרבה אנשים כאלה. זה לא שאני לא אוהב את האלבום, אוהב את האלבום, אבל מבחינתי היה נשמע טיפה יותר מלודי יחסית לשתי עבודות הראשונות שלהם, ובאמת פה Follow the Reaper גם מתחילים להיות יותר מלודים. ודווקא כמו שאמרנו, האלבום, השיר השני של האלבום Bottom After Midnight זה גם השם של הלהקה החדשה של אלכסי לייך. במקום השלישי, האלבום השני שלהם, Hatebreeder של 1999. זהו, אנחנו עם אלבום שהוא ממשיך את הדרך שהם התחילו עם אלבום הדבוט שלהם. אני מאוד מאוד אוהב את האלבום הזה. ובמקום השני, מבחינתי האלבום הרביעי שלהם, Hate Crew Death Roll של 2003. עכשיו, באלבום הרביעי הם עשו שינוי גדול, דווקא בדיוק אחרי, האלבום הזה יצא אחרי Follow the Reaper, שהפכו להיות יותר מלודים, ופתאום באלבום הזה הם עושים איזה שינוי, והם הולכים לכיוון יותר של ה-Thrash Metal.
כן, פה יש השפעות של פרש מטאל מאוד מוכרות, שהם המשיכו גם באלבום אחרי זה ב-Are You Dead Yet. מבחינתי זה אלבום פצצה, מאוד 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 התחברתי עם האלבום הזה. ובמקום הראשון, האלבום הראשון שלהם, הדבוט. האלבום הזה יצא בחלק מהמדינות יצא ב-1997 ולחלק מהמדינות יצא ב-1998. מדבר על האלבום המאוד מיוחד הזה, Something Wild. מה נגיד על האלבום הזה? מבחינתי כמובן זה האלבום הראשון שאני שמעתי מצידרם ובודום. הכרתי אותם דרך האלבום הראשון שלהם. וזה, אבל לא רק. פה יש כל כך הרבה השפעות. לוקחים השפעות מפאוור מטל. הם עושים את זה בצורה מאוד מאוד מיוחדת. לוקחים דברים ממלודף. לוקחים דברים אפילו מבלק מטל. הסגנון איך לי חושר באלבום הזה, זה מאוד מושפע מבלק מטל. ושמים את הכל ביחד בצורה מצוינת. מבחינתי, Children of Bodom, אולי רק ב-Hate Breeder, באלבום אחרי זה, הם היו מאוד דומים לאלבום הזה, אבל אחרי זה, איך הם לקחו את זה לכיוונים אחרים. זהו. אז מישראל, מירושלים, stay metal ו-stay heavy, ובינתיים, stay safe ו-stay home.